היי, אני רואים מ-YES. אז מה יש לנו בערכה? ספק כוח, קבל HDMI, קבל אנטנה שחור וממיר אפל TV. אז בואו נראה מה יש לנו בערכת האפל TV. שלט לממיר, קבל מתח, ממיר אפל TV ומטען לשלט. נחבר את כבל הרשת, נחבר את כבל ה-HDMI, נוציא את כבל החשמל, נחבר אותו אל הממיר אפל TV ואל שקע החשמל. נשים לב שנוריד את החיווי דולקת וזהו. עכשיו כשסיימנו את תהליך ההתקנה של ממיר האפל TV, כל מה שנשאר לכם לעשות הוא להמשיך לפי ההוראות במסך ולהתקין את אפליקציית YES פלוס. אנחנו מאחלים לכם צפייה נעימה, ואנו זמינים עבורכם באתר האינטרנט שלנו, בוואטסאפ ובכוכבית 2080.